תרגיל 2, התחיל עם הקוקה קולה ההפוכה, שאנחנו מוסיפים את היד. לפני זה אני רק אגיד שאפשר לעשות את זה גם בלי. התוספת של היד זה גם נראה מגניב, עוזר קצת גם לבחורה להבין את הדבר הזה. איך זה נראה? בואי נתחיל דווקא מהצד שלי שיראו את היד. תרגיל מספר 2, מתחיל בקוקה קולה ההפוכה, יד לכתף, סיבוב ומסתובב. מכאן אני עושה נדנדה כשאני מסתכל לא לפגוע עם המרפק. 6 ו7, C עם יד אחת, 5, באותו סיום כמו שעשינו קודם, 1, 5, 6 ו7. צד שני, 6, 7, 8, 1, 3, 6 ו7 נדנדה, נזהר על הראש, 5, 6 ו7, C יד אחת, 3, 5, 6 ו7, שנתנו אתגר למי שהיה היום בשיעור. עשינו את אותו סיום, לא תשאיר, עשינו את אותו סיום לשני התרגילים, ותכף זה סיום האפון, אני פשוט לוקח את היד ומניח אותה על הראש, לקרוס בדי. אתגר למי שרוצה, לשיעור הבא להביא סיום מגניב יותר לתרגיל, ואם הוא יהיה מספיק יפה אז נכניס כל התרגיל שלנו. האמת בגלל, רגע, תמשיך לצלם? כנראה שבגלל שאפילו רק בן אדם אחד יביא זה יהיה מספיק טוב, אז אנחנו נכניס את זה לתוך השיעור שלנו. זה הכל.